שלום חברים, היום אני אראה לכם איך לעשות לב ארוג, שזה נראה ככה, אוקיי? אפשר לבחור שני צבעים איזה שאתם רוצים. זה ניסיתי לעשות קצת בכישלון. מה שאנחנו צריכים זה שתי חתיכות מכל צבע, אוקיי? שאחד מהם, שזה בעצם שניים, אחד מכל צבע, שהאורך שלהם זה 4 אינץ', ושניים בשני צבעים שונים שהאורך שלהם זה 4.5 אינץ'. עכשיו אם אתם רוצים כמובן לעשות את זה יותר גדול, יותר קטן, אז אתם יודעים, משחקים עם הגדלים. מה שאנחנו נעשה, ניקח קודם כל את השניים הגדולים של 4.5 אינץ' ונדביק אותם בקצה בצורה כזאת. אוקיי. עכשיו אנחנו ניקח מהצבע השני, מהגודל הקטן, נשים אותו על הצבע הנגדי שלו. בצורה כזאת. אוקיי. אותו הדבר עם זה, אנחנו נהפוך את זה, נדביק אותו פה. עכשיו אנחנו נסדר את זה, ויש לנו, מתחיל כבר לראות הריגה. עכשיו מכאן אנחנו לוקחים את הקטן בצורה כזאתי, אוקיי, שזה כמו שהיא מתקפלת ככה, אנחנו מביאים אותה לפה, אוקיי, אבל מתחת לכחול. הכחול ילך לפה והאפור ילך לכאן, בצורה כזאת. אוקיי, אז אנחנו נדביק פה דבק. עכשיו אותו הדבר אנחנו נעשה עם הכחול, אנחנו נסובב את זה. הכחול יעלה לפה, גם כן בצורה שהיא מתקפלת, רק לכיוון הצד, וכאן. אבל מתחת לאפור, זאת אומרת אנחנו מכניסים את הכחול מתחת לתוך הלולאה, ויוצאים לכאן. יש לנו לב קטן. מה שאנחנו נעשה עם הרצועות האלה, אנחנו נבחר את הצד שאנחנו רוצים, אוקיי? ואנחנו גם כן בצורה כזאת של קיפול, אנחנו עושים את זה לכאן. קודם כל הצבע הנגדי על האפור, ואז האפור על הכחול, ואז יצא לנו הריגה יפה יותר. והנה לכם לב עם הרבה פאשלות שלי.
אפשר לעשות את זה בכל מיני צבעים. אני למשל עשיתי פה 2 שאפשר לעשות אותם בצורה כזאת. אוקיי, ואז יצא לכם מין פפיון כזה. אפשר להדביק פה דבק באמצע ולחבר בין שניהם. נשמה שלי זה חם. זהו חברים. עשינו הריגת לב. אפשר לעשות את זה במגוון צבעים. אפשר לעשות את זה בטכניקה כמו שהראיתי לכם מקודם. בצורה כזאתי, כמו פפיון. לשים פה סיכת ראש ולשים את זה בשיער. אפשר גם כבסיס לאיזה חיפושית. כמובן אפשר לעשות את זה בלי לעשות כל מיני שגיאות, כמו שאני אוהבת לעשות. אבל ככה לומדים. אז שיהיה לכם המשך יום נפלא. ושכחתי לציין, אם אהבתם את הסרטון, עשו לו לייק, שתפו אותו עם אחרים. והכי חשוב, לא לשכוח להצטרף לערוץ היוטיוב שלי, להירשם אליו. ממש למטה יש את הכפתור, הרשמה, תירשמו אליו, ותישארו מעודכנים. אני מפרסמת כל שבוע משהו חדש על יצירות, אז נשתמע. להתראות.